במחצית המאה העשירית מגיעה הפייטנות המזרחית המאוחרת למלוא פריחתה בבבל. מן הזמן הזה ידועים לנו בשמותיהם הפייטנים רב סעדיה גאון, רב שמואל ברבי הושענה השלישי, והחזנים יוסף אלברדני וניסי נרוואני ועוד. בפייטנות זו הוא שם דגש על היסוד המוסיקלי. העדויות על השירה בבית הכנסת ומחוצה לו בצורה נעימה וערבה לאוזן, סולנית ומקלתית, מצביעות על אהבה עמוקה למוזיקה. אפילו ראש הגלות, לפי עדותו של רבי נתן בן יצחק הכהן הבבלי, הצטיין בשירה והלחנה כאחד. תכונה זו התגלגלה עד בסמוך לימינו אל זמרת השבחות. זמרי השבחות היו לרוב גם מומחים בתורת המוזיקה האומנותית. היו שבחות לכל ההזדמנויות והאירועים במסגרת התפילה ומחוצה לה, לשבתות מיוחדות ואפילו לכל אחד מימות השבוע אשר הושרו בשחר. לסוג זה אנו מקדישים את החלק הראשון של תוכניתנו. קבוצת חזנים הכוללת לפי סדר ישיבתם את שלמה מועלם, דוד חבא, אברהם לוי, נעים עזרא, עזרא מצרי ומאיר אליאס. קבוצה זו תפתח את התוכנית בפיוט עוז לאלוהים אין כמוהו באלים, מאת הרב המשורר הבבלי עבדאללה חדר. פיוט זה הוא מיוחד לשבת שקלים, שהיא השבת הבאה עלינו לשלום. פרשה זו קוראים בשבת לפני חודש אדר או בראש חודש עצמו שחל בשבת, זכר לנוהג בזמן שבית המקדש היה קיים להשמיע בכל ערי ישראל על מחצית השקל לגולגולת שיש להביא תרומה למקדש. עוז לאלוהים אין כמוהו באלים. עוז לאלוהים אין כמוהו באלים. Allah, he is in Kamal.
מדי יום ביומו, היה נהוג לזמר שבחות, יום יום והשבחות שלו. מספרם של השבחות האלה מגיע לעשרות רבות. מקום כבוד בהן תפסו יצירותיו הזאת הביטוי של המשורר הנודע בן זמנם של חוג המקובלים מצפת, רבי ישראל נג'רה. קבוצת החזנים תשמיע עתה את פיוטו, ידידי רועי מקימי. תודה רבה למחלת החזנים. מחיאות הכפיים המוקדמות כמובן לא היו למקהלת החזנים, אלא לכבוד הרמטכ"ל ואביו שנכנסו לאולם. גם הפיוט הבא מסדרת השבחות לאשמורת הבוקר הוא פרי עטו של נג'רה, כל עלמות אהבוך. כל עלמות אהבוך, כי שמך תורה שמן אותי תשע בחיקך, כאשר יסע האומן אותי תשע בחיקך. ان احزه شمي نفزه امي رازه اي بشمي ودي تسا بحقيقه كاشر يسا כמו דומן אותי תשע בחיקך כאשר יסע האומן.
הצורה בה בוצעו הפיוטים הקודמים היא הצורה המקובלת. את המחרוזות שרים החזנים לפי תור, כאשר את הפזמון משמיעה כל הקבוצה. בפיוט הבא, וכן בזה שלאחריו, תודגם צורת הפתיחה אשר באמצעותה מעצב המזמר את האווירה המתאימה לקראת הופעת הפיוט עצמו. את זמרת שפתי אקריב תבצע הפעם כל הקבוצה לאחר הפתיחה. זמרת שפתי אקריב. הללויה כי טוב זמר אלוהינו פיוטו של רבי יהודה הלוי, ידידי השכחת, להתחבב מאוד וזכה לתפוצה רחבה בבגרב ובמזרח. הפייטנים אוהבים לסלסל בו מלוא גרונם. נשמע אתה, ידידי השכחת. ידידים, ידידים לאל נבחר ובהם מתו العام حفاص شوخنين بجلوث يسبروا ليل يقباص ليل يقباص اشير نفاص حنطخ بابن شاداي ولما مخر تاني سمثو تلمع بي Yeah.
אנו חוזרים עכשיו לעוד פיוט של נג'רה שהשתלב אל השבחות של אשמורת הבוקר. זהו בוודאי הפיוט הידוע ביותר בכל רחבי התפוצה היהודית. יא ריבון עלם ועלמיה. יא ריבון עלם ועלמיה, אנתום מלכה מלכם על חיים, עובד גבורתך ותם הים, שפר קודמי להחוויי. יא ריבון עלם ועלמיה, אנתו מלכה מלכם על חיים, שבחי נסדר ספרה ורמשם לך אלה הקדישה ברא כל נפשם, עיר קדיש ובני אנשה
مرتاح بحش بنيا يا رب العالم ويا المية أنتم ملكة ملك ملخية لنا قد شغتوب والقادس قدشين أذرتي بيحدون روحي ونفسين وزمر لك شيرين وراشين بيروش لمقرتا دشوف ريا מקהלת החזנים עברה מפיוט אחד של רבי ישראל נג'רה לפיוט שני, מבלי לתת לי את האפשרות להגיד לכם איזהו הפיוט, זה היה אנא אלך מרוחך, אנא מפניך אברח. פיוטו של רבי שלמה אבן גבירול, שפל רוח, שפל ברך וקומה, הוא ללא ספק אחד האהובים ביותר על בני עדה זו. לבד מהיותו אחת השבחות, הוא מושמע בברית מילה בראש השנה וכרשות לנשמת. כדי להדגיש את אופיו הקצבי בעת שמחה, הקבוצה תשמיע אותו בליווי טיפוף. שפל רוח, שפל ברך וקומה. שפל רוח, שפל ברך וקומה. Yeah.
את שירת השפחות באשמורת הבוקר נהגו לחתום בפיוט הנודע אדון עולם אשר מלך. גם אנו ננהג כמותם ונסיים את צרור השפחות שבחרנו באדון עולם אשר מלך. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יסיר נברא לעת נעסק חפשו כל אזי מלך שמו بيدو افيدت روح
התחלנו חלק זה בעניינה דיומה בשבת שקלים, שהיא השבת הקרובה. נסיים חלק זה בעניינה דיומה ובשמחה רבה בשבת זכור, שהיא השבת לאחר הבאה. בשבת זכור שרים את הפיוט של פורים, סימני ראש על כל אויביי. הפיוט יושמע בליווי חברי להקת הנגנים סלח קוויתי כינור, אברהם דאוד קנון, סעיד עג'ם יעוד, יחזקאל עובדיה נאי, אהרון כהן דומבק ושמעון אגסי דף. סימני ראש על כל אויביי. Thank you.
חלק זה של הערב יוקדש לשירי העם בערבית של יהודי עיראק. מספרם של שירי העם של יהודי עיראק הוא עצום, ולמזלנו הטקסטים של השירים לא הלכו לאיבוד. רובם המכריע הועלה על הכתב בידי יהודי בבל עצמם, בעיקר במאה שעברה, והגיעו לידינו למעלה מ-20 כתבי יד, קדושים במאות ואף באלפים של שירים. אוספים של שירים אלה עולים בהיקפם ובחשיבותם על כל מה שנאסף בארצות המזרח התיכון, הן מן השירה העממית המוסלמית והן מקרב העדות היהודיות במזרח. חשיבותם וערכם של שירים אלה גדולים גם מפני שאלה השירים הקדומים ביותר שנאספו ונרשמו בתחום זה, וגם מפני שהשירה הזו יש בה תרומה חשובה להכרת אורחות חייהם ותרבותם של יהודי בבל. שכן בשירים אלה באים לידי ביטוי רגשותיו והגיגיו של היהודי מבבל, הן כיהודי והן כאדם, בעת צרה ובעת ישועה, בעת שמחה ובעת עצבות, בעת אהבה ובעת אכזבה, בימי חול ובימי מועד. במסגרת ערב זה נתעכב על שלושה נושאים בלבד מתוך שפע הנושאים שיש בשירי עם אלה. נתעכב על שירי הזיארה, השירים של הביקורים בקברות הקדושים, על שירי הערס ועל שירי החתונה. נתחיל בשירי הזיארה. אחד האירועים המרכזיים בחיי החברה והטקסים הדתיים של יהודי בבל הייתה הזיארה, העלייה לרגל וההשתתחות על קברות הקדושים הנמצאים בבבל. במיוחד זכו לכך הגדולים והמפורסמים שבקברי הקדושים, והם קבר הנביא יחזקאל בצ'יפל של יד חילה, קבר עזרא הסופר בלעזר, קבר יהושע הכהן בבגדד, וקבר רבי יהודה בן פטרה בניצבין. העדות הראשונה על הזיארה בקרב יהודי בבל היא מלפני 1,000 שנים, באחת מאגרותיו של רב שריר הגאון. ועל 1,000 השנים האחרונות נמצאות עדויות מרובות ומגוונות, במיוחד של תיירים ונוסעים שפקדו את בבל, ומאורע הזיארה בקרב יהודי בבל הטביע בהם את רשומו הרב, והם תיארוהו בספרי מסעותיהם. נמצאים פזמונים עממיים הכתובים בערבית יהודית עיראקית על נושא הזיארה, ומשתקפים בהם הווי חייהם של המבקרים ותלאות הדרך שקרו אותם בשיירות ובתחנות בנוסעם לקברות הקדושים. בשירים ופזמונים עממיים אלה באים לידי ביטוי שמחת הביקור מחד וצרות הדרכים וסכנותיהם מאידך. לפי עדות התיירים והנוסעים שפקדו את קברות הקדושים בבבל, תפסה זמרתם של המבקרים מקרב יהודי בבל מקום מרכזי באירוע. זמרה זו הייתה על נושאים שונים ורבים, אך בדרך הטבע בלטו השירים שנושאיהם הזיארה עצמה. השירים שזמרו בביקורים אלה נתחבבו על יהודי בבל ונשתגרו בפיהם, והושרו בהזדמנויות שונות ובאירועים שונים שאין להם קשר עם הזיארה עצמה. את השירים היו שרים בדרך כלל עולי הרגל עצמם, אך במקום המרכזי של הזיארה, בחצר קברו של הנביא יחזקאל, היו נמצאות גם להקות מוסיקליות מקצועיות, ובמיוחד להקות של דקקת ולהקות שלגי, ששרו שירי שמחה בעיקר בשפה הערבית היהודית העממית המדוברת. נתחיל את נושא הזיארה בשיר כונר. כונר הוא שמם של שני שירים בערבית שנתחברו, האחד לרגל הביקור בירושלים והשני לרגל הביקור בקברו של הנביא יחזקאל, וכאן נתעכב על האחרון. כונר פירושו בטורקית תחנה, והשיר מספר על התחנות שבדרך למקום קברו של הנביא יחזקאל בצ'פל. בשיר יש 7 בתים וכל בית מוקדש ליום מימות השבוע ולמקום מסוים עד הגיע המבקרים לקבר אדוננו וקבר הנביא יחזקאל. הפזמון הפותח והחוזר אחרי כל בית הוא בעברית
ולקוח משירו של רבי ישראל נג'רה, צורי גואליה, צורי גואליה, מהר והחשפדות יעלה יפפיה. את השיר יבצעו החזנים שהיו עמנו בחלק הראשון. صديق لنا وين الكفر تنباع بالمازاد يفرح صديق لنا وينقف عدانا قلنا يوم تزاوجنا لبير النص يا ريت جمع العدو يموت ويقتص وعظا يتشاف ويغرف ويخمص يفرح صديق لنا ويموت عدانا כאן אנו עוברים לשלושה שירים קצרים אחרים שנושאם גם הוא הזיירה. השיר הראשון הוא חלו חלו לסופר, היינו נאה נאה לסופר,
שיר המוקדש לביקור בקבר עזרא הסופר. השיר השני הוא ינבי ינבי, היינו הנביא הנביא, שיר המוקדש לביקור בקבר הנביא יחזקאל. השיר השלישי הוא השיר ולמי זור אלעזר עומרך שרה, היינו מי שאינו מבקר בקבר עזרא הסופר חייב הפסד. ולהדגמה אקרא שלושה בתים מתוך כתב יד עתיק שיש בו השיר ינבי ינבי, אקרא אותם בתרגום עברי, המספרים על המנהגים שנהגו בשעת הביקור. הנביא הנביא, שמור לי את נעדריי, נדליק נרות שעבה ונבקר הנביא. הנביא ביקרוהו ונרות הדליקו לו, הוי נשים רננו לו בזכות הנביא. הנביא ביקרוהו ודגלים הניפו לו, הוי נשים רננו לו בזכות הנביא. בביצוע שלושת השירים יופיע המלחין, הנגר והזמר המפורסם סאלח לקוויטי. רגע, רגע. סאלח לקוויטי הוא המייצג של הזמרה והנגינה של יהודי עיראק. הוא הלחין מאות מנגינות וחיבר מאות שירי עם, והיה מעמודי התווך של תחנת השידור בעיראק, ויחד עם אחיו המנוח דאוד, היו הזמרים והנגנים הפופולריים של כל ישראל בערבית. אבל לפני זה אני רוצה להציג גם, נמצאות לידינו גם, שהצלחנו לגייס הערב, שתי דקקות. וזאת לא להקה, זאת לא להקה גדולה כפי שהייתה מופיעה בעיראק, לא להקה של 4-5, אלא רק 2. האחת היא סניורה חלבי, והשנייה לולו שמה, וכאן לולו היא לא סתם דככה, אלא דככה דור רביעי, אמא וסבתה, וסבתה של אמא היו דככות מפורסמות בעיראק, והיא הגיעה הערב ולא רצתה לאכזב את הצופים ישר מבית חולים. קבלו אותה. ועכשיו סאלח יופיע בשלושת השירים שמניתי קודם. חילו חילו הסופר, חילו חילו, חילו חילו הסופר. יא רב טעים ומרד לישראל, אינשאללה בלחיר. חילו חילו, ان شاء الله بالخير. حلو حلو تحيا يهود البصرة، تحيا يهود البصرة، حظ معذرة السوفير. حلو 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 وخوش أرباب، خوش جمعية وخوش أرباب، جرحي اللي بقلبي هم طاب. كلكم يا فرخي الأحباب يحفظكم عذر السوفير. حلو حلو السوفير، حلو حلو السوفير، حلو حلو السوفير. فين فرحة بفرحتين، فرحة وقرة العين، يا يهود بغداد الصابر، يا يهود بغداد الصابر، يهود العراق الصابر، يحفظكم عذر السوفير. حلو حلو السوفير، حلو حلو السوفير، حلو حلو.
לאחר שגומרים עולי הרגל את ביקורם בלעזר, מתאספים הם ליד חוף הנהר ומחכים לבו הספינות הקיטור שיובילו אותם חזרה למקומותיהם. כאשר נראות ארובות העשן של הספינות מרחוק, ממקום שנקרא דורה, פורצים עולי הרגל בתרועות שמחה ושיר ומקבלים את פני הספינות. את
الدورة بين دخان من الدورة بين دخان من الدورة بين دخان من الدورة بين دخان من الدورة بين مركب خليفة جانا من الدورة بين دخان من الدورة بين دخان ومركب زنوبة جانا من الدورة بين دخان من الدورة بين للدورة بيان للدورة بيان مركب مجيدي جانا للدورة بيان للدورة بيان دخان للدورة بيان ايه دورة بيان دخان للدورة بيان دخانا שירי הארס ששרו האימהות והסבתות היהודיות בעיראק לילדיהם ולנכדיהם הם רבים. במסגרת ערב זה נשמיע שלושה שירי ארס. שירי הארס הם ארוכים ומכילים עשרות בתים, וברור שלא נוכל להשמיע לכם את הכל, לפחות מחשש שתרדמו. לכן נשמיע לכם רק בתים אחדים מהם. שני השירים הראשונים שישמעו יהיו השיר דללול, ודנדהי ללולד נדהי. השיר הראשון הוא שיר עצוב במקצת ששרה אותו האם המתנה את צרותיה, והשיר השני הוא שיר שהתעכב עליו במקצת, המספר על נערה שגיסתה אשת אחיה מתעללת בה, מעבידה אותה בפרך ונותנת לה את מזונה במסורה. עיקרו של השיר הוא דברי האחות המתרעמת על אשת אחיה ומכנה אותה בכינויי גנאי כמו נחש, צרעה, כלבה וכדומה, ויקרא שני בתים ממנו בתרגום עברי. אשת מגני, זאת אומרת אחי שמגן עליי, דבורה, פת ערבית ושחרית עליי אסרה, ותומר לי שבינו תירה, ואם יבכה הילד נדנדי. אשת מגיני צפעוני, ברגלי תקישני, ותומר לי מה לך תבקריני, ואחיך בדרך פגשי. השיר מסתיים בדו שיח בין האח והאחות. האח מנסה להרגיע את אחותו ולעודדה, והאחות מדגישה שהיא רוצה באחיה כשותף לצרותיה ולשמחותיה. את שני השירים הללו תבצע הזמרת המפורסמת, לפחות בקרב יהודי עיראק, אם לא בקרב המזרח, הזמרת נג'את, אשר תשיר את שני השירים הראשונים. Thank you.
وما تحكي بالذراع يا ما مثل السفينة مثل السفينة الشايلة الشراع يا ما من شفتها يا ما من شفتها دنجت راسي للقاع يما يما يا يما يما يا يما راسي يوجعني Thank you.
תחזור, היא תחזור עוד הערב. היא תחזור הערב במופע מיוחד בהמשך הערב. היא תופיע עוד. השיר השלישי והאחרון של שירי הערס הוא השיר תלעת עלי בעלי, עליתי גבוה גבוה. שיר זה עתיק, ובניגוד לשני השירים הקודמים שהיו נפוצים גם אצל מוסלמים בעיראק, השיר הזה ידוע רק בקרב יהודים. הוא כתוב גם בשפה הערבית יהודית ברובו, וגם נושאיו יהודים מובהקים. השיר גם נמצא בשלושה כתבי יד עתיקים מהמאה ה-18 וראשית המאה ה-19, בנוסחאות ארוכות מאוד של 20 בתים ומעלה. הוא מספר על האם ועל ילדה או על ילדתה. הוא מספר על האם העולה בערבי הקיץ החמים לצנן את המים על הגגות, על האם העולה לגגות ומסתכלת למרחקים לראות אם בנה בא מהמרחקים, והדמיונות נושאים אותה אל המרחקים, אל בנה שהלך בשיירת מוסל לדמשק, ויקרא שני בתים בתרגום עברי: ההולכים דרך מוסל, קחוני בכפלי מסעכם, ואם תזדקקו להוצאות, מכרוני בתוככי דמשק. והאם כבר רואה שבנות דמשק חושקות בו, והיא פונה אליהם מחשש עין הרע ואומרת: בנות דמשק, בל תחשוקנה בו, בני זבל חצרנו, כנגד עין הרע, וזבל חצרנו הל וציפורן ואבקות רוחל. את השיר הזה ישיר סלח לקוויתי, שיר ששר אותו בעיראק, ואף הוסיף לו בית בסופו המזכיר את ישראל. طلعت علي بعلي لا برد الماي بالهوى الهوى شالني وتقلبني كسر لي زوجي الشربة شربة عديدة جديدة شربة تبني ألفين ودايغة خيط اللولو ومشبقة الماس يا رايحين درب موصل خلوني بطيب غرتكم وان كان عازكم خرجية بيعوني بواسط الشام لن على بول يشتريني لا بول يعدي إبراهيمي إلا بحوش الخليفة وبخزنة Oh, oh, oh.
הנושא השלישי במסגרת חלק זה הוא שירי החתונה. שירים רבים שרו יהודי עיראק במסגרת החתונה, בליל החינה ובליל הנישואין, בשבעת ימי המשתה ובמיוחד ביום השבת הראשון לנישואין. בין שירי החתונה שהיו בעברית ובעיקר בערבית נתייחדו שירי הג'לווה, השירים ששרו לחתן ולכלה בליל החינה. מן המאה ה-19 נשתמר כתב יד אחד המכיל את כל שירי הטקס הזה לפי הסדר. קשה לדעת, ייתכן ובעלה של דקאקה או דקאקה עצמה כתבו, ממש העלו על הכתב את כל השירים ששרו אותם באותה מסגרת. כן, הערב אנחנו נתחיל בשלושה שירים שישיר אותם סאלח לקוויטי שוב. השירים האלה הם רנו על אלבאבה, נונה וינונה ואבו אלחנה. ילוו אותו הדקאקאת ולהקת המנגנים. غنوا على البيغة واللابس الوردي والما يغنوا لها غنيت أنا بوحدي. غنوا على البيغة ويا شفتي
يمشي بنص الليل بيدين الورد والهيل شفته يمشي بنص الليل بيدين الورد والهيل الهلول بصوت الحيل الهلول بصوت الحيل سوا الشمع يحنونا قد انهمت جاب النجيج وسمك حسانش قد انهمت جاب النجيج وسمك هوي والكل اشترك عالشمع يحنونا نونا والجنونا وعالشمع يحنونا نونا والجنونا وعالشمع يحنونا ועכשיו תופיע לולו שמה בשיר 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 אהבה עתיק בשיר אהבה עתיק יתואר אל חמם ששרו אותו דקחת לפני 300 ו-200 שנה היא בוודאי לא תוכל לשיר את כל השיר כולו רק שני בתים ביקשנו ממנה
נחתום את החלק הזה שוב בצרור שירי חתונה ששוב ישיר אותם סלח. השיר הראשון הוא אפקי אפקי, תלווה אותו לולו. השיר השני כהמשך לו ירם לפנוד, והשלישי שיר עתיק מאוד, יחוואל ויעמם, אשר ישיר אותו גם בערבית וגם בתרגום עברי, שניים שלושה בתים ממנו, ויסיים בשיר עברי ששרו אותו גם בחתונות, וראה בנים לבניך. Afaki, afaki I'm
بالتليفون توشوشتي ويا يا ويلي هاي شهدون عليك يكلم بالتغبونة توشوشتي ويا يا ويلي بجوز من الفلسطين. أوه وينك أم الحسن، وينك أم الحسن قبل السنة قدمتي ويا يا يا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الله، ويا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الله، وأبو سيف المفضل ألفني بالمنطقة، يا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الله، سيف المفضل ألفني هوي دوديم لن عم خيم حد عالمين، هوي دوديم هوي دوديم لن عم خيم حد عالمين، باع الحير بهي هلومين، باع الحير بهي هلومين، النديم بين هنديمين، يا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الرام دخل القصغي لقيته برمكي، يا ربي ديموا علي الكريم ابن الكرام، يا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الرام، الحسن أبو سيف المفضل الكريم ابن الكرام، كل ما يلبش يا إلو ماشي يلبش يا إلو، إلي حزك مزالو إلي الليلة اسم حشلو، الليلة اسم حشلو، هالنديب بن هنديبي، يا أخوال ويا عمام أنا بدعيتكم الرام، أنا أبو سيف الكريم ابن الكرام، بك كان سولي مسرادو، قاموا أناشيم لخبودو، رب عالين وهتميدو، هالنديب بن هنديبي، يا أخوال الكلالي روش علي علي حسن، الحسن والكلالي روش علي علي حسن، آدم وحواء روش علي علي حسن، آدم وحواء روش علي علي حسن، أبراهام وسارة روش علي علي حسن، إسحاق وربكة روش علي علي حسن، وياقوب ونشام روش شلوم علي سعيد. בזה אנחנו חותמים חלק של הערב, אבקשכם בהפסקה של 5 דקות עד שיסדרו את הבמה ולא לצאת החוצה.
זה היה מדגם זהיר של אומנות המקאם העיראקי. אנו מגיעים לחלק האחרון של הערב, וחלק זה נשמיע דוגמאות מן הסגנון החדש של המוזיקה העיראקית, שהחל מתגבש בשנות ה-30. כמו במקאם העיראקי, התבלטו גם בסוג זה ובפיתוחו מוזיקאים יהודים. רבים מוזיקאים אלה עלו ארצה והמשיכו כאן בפעילותם. רבים ממוזיקאים אלה עלו ארצה והמשיכו כאן בפעילותם, אם במסגרת תזמורת בית השידור ואם מחוצה לה. אחד המלחינים הבולטים ביותר של הסגנון החדש ומייסדה של להקת הנגנים של בית השידור העיראקי בשנת 1936 הוא סאלח קוויטי, אשר השתתף באופן פעיל בערב זה. באומן זה המתקרב לגיל 75, מתקיים הביטוי הצרפתי לום אורקסט, כלומר האיש שכל התזמורת בו. הלהקה יחד עם הזמרת נג'אד ישירו שלושה שירים משלו, אל הג'ר, קלבק סחר ג'למוד וחודרי שי חודרי. אני חדרי, השתדלתי. אני מזמין לבמה את הזמרת נג'אד לביצוע השירים אלה. בבקשה. Call me,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,